שניים ממבנה חרדל הלך, 4 ממבנה אגוז הלך. זר צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון, סגן אלוף גלית אלרב. וממשיכים לנגן על מיתר אחד פחות ועוד מיתר אחד פחות, ומיתרים פקעו ולא חזרו. חלקם חזרו וימשיכו לנגן, מפני שאת המנגינה הזו אי אפשר להפסיק, מוכרחים להמשיך לנגן. זר העירייה, ראש העיר, מר משה סיני. זר, משטרת ישראל, מפקד תחנת ראש העין, סגן ניצב פרץ רצון. יש לנו 2 דרכים לנגן, אחת לפי תווים כתובים מראש, ולפעמים אין תווים וצריך לנגן בלי תווים. זר יד לבנים, יושב ראש יד לבנים ראש העין, מר עובדיה סיני. המנגינה הייתה טובה, היא נשמעת היטב בכל מקום, ואנו נמשיך להשמיע אותה. חטיבת אלכסנדרוני, נציג החטיבה מר מדם חיים. זר המועצה הדתית, כבוד הרב שלמה נהרי. שאר זרים ברצף. זר רשת המתנסים. זר מחלקת נוער וקהילה. זר החברה הכלכלית ראש העין. זר העמותה למען הקשיש. זר נעמת. זר שבט העוגן צופה ראש העין. זר סיירת הורים עיר ללא אלימות. זר צוות ארגון גמלאי צה"ל ראש העין. זר אמונה תנועת האישה הדתית לאומית. זר מועצת הפועלים. שאר זרים. הקהל מוזמן להשתתף בערב שרים ומספרים לזכרם הערב ב-9:45 באולם מרכז תרבות על שם קימרלין. הקהל מוזמן להשתתף מחר
בשעה 10:50 בטקס הזיכרון המרכזי בבית העלמין בחלקה הצבאית. הסעה למשפחות השכולות תצא מרחבת החנייה של מרכז התרבות קימרלינג בשעה 10:15. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד.